היי. לפני 7 שנים ישבתי על כיסא אחר, לא על כיסא המלכה כמו שעכשיו אני יושבת. ישבתי על הכיסא ואמרתי לאלוהים, זהו, הרמתי ידיים. כל מה שניסיתי לא הצלחתי. הייתי עצבנית, תוקפנית, הילדים שלי שיגעו אותי כל הזמן, והחיים שלי הרגשתי שהולכים במעגל קבוע ולא זזים קדימה. וזה לא שלא ניסיתי, ניסיתי הרבה מאוד טיפולים והרבה מאוד דרכים להזיז את עצמי מהמקום הזה, אבל לא הצלחתי. ואז באותו רגע, כמעט באותו רגע, הגיע לי טלפון שפתח בפניי דרך נפלאה חדשה, דרך שהיא חיברה אותי, דרך התודעה, דרך המחשבה אל הרגש, דרך שהראתה לי שאני יכולה לאהוב את עצמי כל יום מחדש, וזה לא ממש משנה מה אני עושה. זה רק איך אני מתייחסת אל הדברים, ומאותו מקום איך אני בעצם מביאה אהבה אל עצמי ואל העולם, ובעיקר אל הילדים שלי ואל המשפחה שלי ולכל מי שסובב. מאותו רגע החיים שלי באמת השתנו. אני מממשת את מי שאני בכל רגע ובכל מפגש ובכל מקום. אני פשוט בנתינה אינסופית כל הזמן במין מעגל כזה, וזה לא משנה מה אני עושה. אני כל הזמן בתוך מקום שמחובר לאהבה ומממש. את הדרך הנפלאה הזאת פגשתי גם דרך הגוף. גם כשהייתי חולה, הבנתי שדרך התודעה אני מצליחה לרפא את עצמי. אני מצליחה לעשות את הסוויץ' שלא מצליח לקרות בצורה אחרת. את הדרך הזאת אני רוצה להביא היום אלייך ואליך. אני רוצה להביא, לחבר אתכם, כי אני לא מאמינה, פשוט לא מאמינה שנולדנו לסבול. באמת, באמת, באמת נולדנו ליהנות, ובאמת, באמת, באמת נולדנו לאהבה. אבל מאוד קשה לעשות את זה כשאנחנו לא יודעים איך לעשות את זה מבחינת החשיבה שלנו, וכשאנחנו תקועים באותן מחשבות מעגליות חוזרות של שיפוט, ביקורת, האשמה, משם לא זזים לשום מקום. חייבים לראות את הדברים למקום חדש. אז מה אני בעצם מציעה לכם כאן? אני מציעה לכם 3 דברים. 1, לפגוש אותי, להכיר את הדרך שלי ולהתחיל לחשוב אחרת ולקבל את עצמכם ממקום אחר. 2, להתחבר אליי לפרויקט גדול שיאפשר לי ללמוד ולקבל עוד ועוד ועוד כלים, כדי שאני אוכל בסופו של דבר להביא את כל הידע הזה חזרה אליכם אל העולם. ושלישית, להתחבר לדבר מדהים, שזאת האהבה והקבלה בתוכה, זאת החשיבה החדשה בתוך העולם. להתחבר מחדש לעולם חדש שיש בו מעגל. אני עכשיו נותנת, את עכשיו מקבלת, אחר כך אתה תיתן ואני אקבל. אנחנו במין סוג של מעגל כמו פעם. מעגל אנושי שלמישהו יש מיומנות, הוא מעביר אותה הלאה, וזה לא משנה אם זה לטפל, או עכשיו יש לי ספר להוציא, או עכשיו יש לי דיסק להוציא. בכל מקרה כזה, אני בסופו של דבר נותנת מהיכולות שלי כרגע איזשהו סוג של יכולת. אתה לוקח ונותן לי את מה שאתה יכול לתת לי, ואנחנו במין סוג של מעגליות, וזה שונה לחלוטין מהכלכלה שהולכת לבנק, לוקחת הלוואה, משלמת את הריביות לבנק, נמצאת בלופ אינסופי שכולנו תקועים בו לאורך הרבה מאוד שנים. אז אני מאוד מאוד מזמינה אתכם להצטרף אליי לפרויקט, לקבל ממני את המתנות, לתת לי ולאפשר לי לקבל את המתנה שלי, וביחד אנחנו בונים עולם טוב יותר ומשנים את העולם. אז להתראות ותודה.